טוב, האמת ששני אירועים שממש התחברו לי ביחד לדבר הזה. אתמול הייתי בשבעה של בן של חברים שהוא נפטר כשהוא בן שנה וחודשיים. אוקיי, הם איבדו את הבן שלהם, את התינוק שלהם, כשהוא בן שנה וחודשיים, וזה כאב מטורף, וכאילו אני אומרת, וואי, זה ימים שכולנו מתלוננים על איזה סיוט עם הילדים ואיזה קשוח, ובלי מסגרות, ואתה אומר, אימא'לה, הילד שלי בחיים, וזה מה שחשוב. אז כזה פרופורציות, ואז הלילה שני אנשים, בני זוג, בני 70, שפשוט נרצחו ונהרגו מהטיל האיראני. ושני הדברים האלה זה פשוט לקום בבוקר ולהגיד אימא'לה, תודה שאני חי. וזה נשמע כזה גדול ורחוק, אבל אני באמת מרגיש שאנחנו חיים במציאות שזו המציאות שלנו. וזה לקום ולהודות שיש לי משפחה, וזה לקום ולהודות שאני חי ושאני נושם, ושאשכרה לא פגע בי טיל הלילה. אז הלוואי שנצליח לחיות ככה בלי הטרגדיות, אבל אם יש טרגדיות לפחות שנוכל ללמוד מהם, אז להעריך כל רגע ולהודות על כל. אגב, זה לרגע לא אומר שאי אפשר להתלונן. אני מתלוננת, אני עם בעל במילואים ולבד עם הבן שלי כבר איזה חודשיים, ועדיין אני בתודעה שאני מוקירה תודה. כאילו, כואב, קשה, חירפון, אבל פשוט לזכור. כאילו לזכור שאנחנו מודים גם על הברור מאליו בתוך המציאות המטורללת. אז הלוואי שהתזכורת הזאת תגיע למי שצריך לשמוע אותה.